בחר חוקך מאחד, מאידך תשוקתי אותי רודפת, בוש ונכלם אבוא בשעריך. והלילות הארוכים והבדידות והשנים והלב הזה שלא ידע מה גורל, עד שישקוד הים, עד שינוסו הצללים. לאן אלך, אנה אפנה, כשנחמה ביטאת בי. איך אברח, איך לא אפנה. בין אמת לאמת, בין הלכה למעשה, בין הימים לזמן הזה, בין הנסתר לנגלה, בין העולם הבא לעולם הזה. רודף אחר חוקך, מאידך תשוקתי אותי שורפת, אזעק ים מוות, איומה כנתגלות. הלילות הארוכים והבדידות והשנים, והלב הזה שלא ידע מרגוע, עד שישקוד הים, עד שינוסו הצללים. השיבני לאן אלך, אנה אפנה, כשנחמה ביטאת בי. איך אברח, איך לא אפנה. בין אמת לאמת, בין הלכה למעשה, בין הימים גדלתי בתוך ההרס, בממלכת השנאה, ורק אחר כך ראיתי בנייה. נשמתי חושך, שריפה, ניוון רגשות. זאת הייתה אווירת ילדותי הרגילה. ורק אחר כך ראיתי פריחה. על אהבה ידעתי תמיד, גם כשהיה יותר מנורא. אפילו בגיהנום הזה היא הייתה. פגשתי בה. חיי התחילו מן הסוף, ורק אחר כך חזרו לתחילה. שבתי לתחייה. זה לא היה סתם. זה לא היה סתם. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך, בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת. רגליי ננעצו, היכו שורשים. הגענו ליער פונר. ראינו שם בורות. הבורות היו מוכנים. ידענו שלא נשאר פה, שאנחנו לא נשארים לעבוד. הם עקפו אותנו עם הכלבים. אמרו לנו להתפשט ולשים את הדברים במקום אחד. הייתי בת 7. הם צעקו די. אני נשארתי עם סמלה. סבתא ודודה שלי שהיו איתי היו צריכות להתפשט לגמרי. הם לקחו כל פעם 10 נשים והעמידו ליד הבור. הייתי בת 7. היו שם כלי הריגה אוטומטיים. בכל פעם הכלי ירה ב10 נשים, והן נפלו לבור. אני הייתי כמעט בין האחרונות. עמדתי שם, על יד הבור. הייתי רק בת 7. שמעתי את הירייה. נפלתי. הבור היה מלא. אני הייתי בקצה למעלה. התהפכתי וישבתי בבור על הגופות. יש נשים שפגעו בהן ויש נשים שלא. בבור נשמע בכי.
אנשים שנותרו בחיים ביקשו רחמים. זה היה איום ונורא. הנאצים שמעו אותן וירו בהן. הייתי בת 7. ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי, יורדות מתחתיי והרוח קרה ונואשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי. ולרגע יכולתי לגוע בקצה הכאב האפור, ורציתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור. אומרים השמיים כחולים מעלינו, מלאים באורות, אולי יום אחד אוכל גם אני לראות. ונפלתי לארץ בשקט, עצמתי עיניי, אטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. באתי למיידנק לחפש את אבי. מצריף לצריף, מבור אפר לבור עצמות, חיפשתי את אבי. אני פה, אמרתי לאבי, אני פה. והוא שמע אותי, ואני ראיתי את פניו. אותם הפנים מהם נפרדתי ביום האקציה. בין אלפי הנעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכר את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי. בכיתי ובכיתי. ואת המגפיים לא מצאתי. כנפה של ציפור והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, קורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחילתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. בוא וצל המסע איתי, שמתארך ונוגע, מפרח, מייגע, וכל יום הופך לעוד סימן לשביל שבדרך, שנותן לך ערך לחיות עם עצמך בשלום, להסתכל לשמיים ביראה של כבוד, ולחכות לטוב שרק הוא יגיע ויקח אותנו רחוק. כשהם קיבלו את המסמכים האלה, סוף סוף הם יכלו להציג את מירי בגלוי. הם יכלו להציג אותה גם בפני השכנים שלהם, גם בפני המשפחה שלהם, והסתובבה באופן חופשי בבית, אבל כשיצא החוצה הדבר הזה היה עדיין מסוכן, כי השכנים יכלו לשאול שאלות ולהתנגד להביא משטרה, אז זה היה יותר בעייתי, אבל היה לה הרבה יותר קל אחרי שהיא קיבלה את המסמכים. בסוף הדרך היא מחכה, אמת משחררת שתיתן לך ערך לחיות עם עצמך בשלום, להסתכל לשמיים ביראה של כבוד, ולחכות לטוב
קרה בידינו ולהמתין שיתנו לנו קצת מים חמים, עם מלח ועם טעם של קפה. שמא ייתנו לנו קצת תפוחי אדמה. התרגלנו. לישון בלי מיטה, לברך בשלום כל לובש מדים. לא ללכת על המדרכה, או ללכת דווקא על המדרכה. התרגלנו לסתירות לחי, על ללא סיבה, למהלומות ולהוצאות להורג. התרגלנו. לראות איך מתים אנשים בצועתם. הורגלנו. לראות עגלות מתים, חולים מתגוללים בזוהמה ובמיוס, רופאים חסרי אונים. התרגלנו. לראות שעה-שעה אלפי אומללים המובלים אלינו, ושעה-שעה 1,000 הנלקחים מאיתנו. מכתב פרידה של פסל פישר, בן 16 שנספה באושוויץ. להסתכל על שמיים